חברים יקרים, בוקר טוב, יום שבת, השעה 7:45, ואנחנו בדרך לתל אביב לאסוף את משפחת טיו לואיס, יוגב, גילי ודור. משם אנחנו נוסעים דוך לים המלח. יש לנו קונקשן קטן ברכיבה על גמל, משם נוסעים דוך למצדה של יום בערך מגיל 6, ואני בשיא ההתרגשות, ואז נעבור לבריכות ים המלח, ליד מלון לאונרדו. יש שם את האי המפורסם עם העץ, שנראה לי זה הולך להיות יפהפה, רצח לי שם כבר מיליון פעם, אז בשבילכם. ומשם נעבור לים המלח עצמו, להשתכשך טיפה עם הבוץ. אז שיהיה לנו יום מקסים, שיהיה לנו יום טירוף, אוהב אתכם פעמיים, פתיח, ובואו נתחיל. לוקיישן ראשון בתל אביב, הגענו, משפחת לואיס, הנה טיו לואיס, מדבר רק ספרדית. תל אביב is fantastic. והנה דור, בטלפון, תמיד חכים ליוגב וגילי. תל אביב is Asian capital. European capital. טיו לואיס. We are going to Mar Muerto. King Baru. Mar Muerto. We are on the way. Yeah. In camel. In camel. אז אנחנו בתחנה הראשונה, כמו שאמרתי, הגענו לגמל. קרלוטה, say hello! Hello! קרלוטה בעננים, כאילו עכשיו הגמל זה משוש חייה. ואני צריך לצלם כדי שיהיה תמונות. אז תחנה ראשונה, הגענו לגמלים. עכשיו איזה חמוד, הוא הולך לשתות מים, כפר עליו. איזה חמוד. לא, פרסוב, אסרף העלם טוב, פרסוב, נתן את זה לדומולדה. יש פה מלא גמלים, אין צורך לעמוד בתור. אז יש לנו יום מקסים, בואו נמשיך בטיול שלנו, עכשיו נוסעים למצדה. טוב, הגענו למצדה, הנה הצוות, מוניקה, מריסול, גילי חושבת היא בקייטנה, בא לי עם כפכפים. אוקיי, הנה קרלוטה. הנה יוגב השמנמן. הנה טיו לואיס אחריו. והדוגמן הבית שלנו, דור יעקובוביץ', שחושב שהוא בא עכשיו להופעה של שי רביבו בשקיעה. שי רביבו. יאללה, אנחנו נתקדם. תחנה שנייה, כמו שאמרתי, מצדה. בואו נעלה למעלה בשביל הנחה שנקרא רחבל. אנחנו נראה את זה מלמעלה, יפה. ואז נלך לים המלח לצוף. נראה לי שאם באים מאוחר, יש פה תור של החיים. הרחבל. מקווה שיהיה בסדר, נו. רגע, לפני שעולים לרחבל, רואים סרט פה בזה. מסביר טיפה מה הולך להיות. ודור, לא במוד. או שאתה במוד. במוד. אני רואה כמה אתה במוד. הנה כל המשפחה, כל הכולם כולם. אחרי הסרט עולים לרחבל, נגיע למעלה, נתחיל תקתק ויש לנו להגיע לים המלח היום. דור חושב שבשעה 12 אנחנו נגיע גם לעץ וגם לבוט. היי בסרט. כל זה המתנה לתור לרחבל. כן, דור, הכי טוב לבוא בשבת, נכון? דור, הכי טוב בשבת, נכון? יא אבל. אל תבואו ביום שבת, אל תבואו ביום ראשון. רק להבנה, אנחנו עולים לקולנוע, עולים למעלה ברחבל, שלוש דקות עלייה, שלוש דקות ירידה. אנחנו נעלה, נגיע למעלה, חסכנו את שמול הנחש, חסכנו את שמול הנחש. פרידום פור קטלון. יאה, נו. פרידום פור קטלון. פרידום, פרידום, יאללה, פרידום. אם אתם שמים לב, כאן למטה זה שביל הנחש, טירוף בהיכל. הנה מוניקה שלנו בטירוף כאן בסטורי. שימו לב איזה יופי הנוף. והנה הרחבל שלנו יורד למטה, שלוש דקות הוא נמצא שם, חברים. ים המלח, בריכות ים המלח. בואו ניכנס פנימה, בואו נראה מה הלו"ז. מעולם לא ראיתי את יוגב מתלהב ממשהו. יפה.
טוב, כמו שאמרתי, 3 דקות, היינו למעלה ברחבל. מתחילים ללכת ברחובות מצדה, הנה כאן טיו לואיס. איך שאתם קונים כרטיס, אתם מקבלים מפה. עם מספור, מה מימו. אין לו, קשה לו ללכת, תופס אותי. אז איך שאתם מקבלים מפה בכניסה, יכולים ללכת, להסתובב, להבין מה אתם רואים. אנחנו עכשיו בדרך לארמון הצפוני, נקודה מספר 6. זהו, תראו. במצדה יש מלא קווים שחורים, מה זה אומר? זה אומר שכשהם מצאו את מצדה, הם מצאו אותם ככה, אז בעצם זה מה שהיה, ומפה שחזרו למעלה באבנים שהיו על הרצפה. חזק מאוד, חזק מאוד, ויש פה הכל ככה, שימו לב. טיו, הולה, שמים לב? זה המחסנים, איפה שהם היו שמים את כל הקדים וכל הדברים האלה. יפה, יפה, יפה. אנחנו נצא החוצה, כאן יש עוד מלא מחסנים, לא רע בכלל, יפה, דווקא מאוד נחמד. לחדר הגורלות, נשמע מאוד מלחיץ. יא, יש פה קד, טירוף, הנה קד, מגניב, קד, מצאתי קד, אני ארכיאולוג. בית המרחץ הגדול, פה זה המקלחות יענו, פה כל הקוסטיות. ככה זה היה נראה. איזה יופי, איזה יופי. הנה בוא ניכנס פנימה. אופ, טירוף גדול. רוצים לעבור מהדלת? יש פה קיר. טוב, עכשיו אנחנו בדרך לארמון הצפוני. איפה המלך ישן, אווירה. לא שאני יודע יותר מדי מידע על מצדה, כן, אבל נחמד פה. נוף לפנתיאון. הנה טיו לואיס. שימו לב איזה יופי. מצדה, צדנו בארטיק, הלוקיישן הבא זה ים המלח, בריכות ים המלח, הולכים לעץ, קצת רחפן, קצת להשתכשך במים, טירוף. טוב חבר'ה, מקום שלישי, בריכות ים המלח. איפה שבעצם מלא אנשים שואלים אותי, איפה נמצא העץ המפורסם? הבאנו רחפן, נראה לכם תכף איך זה נראה מלמעלה. אתם רושמים בווייז מלון ליאונרדו, ואתם שוחים לשם. רואים מקבץ אנשים? רואים את האנשים האלה? הם שוחים לעץ. מומלץ! ללכת את כל השביל, לרדת כאן ולהתחיל לשחות. רק שתדעו שהדבר הזה חד. חד ברמת ה... חותך. אז בקבוק מים לדרך מומלץ, כפכפים אפשר להניח פה, שחו לעץ 20 דקות, הלוך 20 דקות החזור, עשיתם את זה, וקחו איתכם טיק ווטרפרוף בשביל האייפון.